חודש אנחנו הבאנו כאן את הסיפור על תרגיל של בחורי ישיבות שבמקום לעשות שירות אזרחי מהותי, עושים בחלקם הגדול את השירות בישיבות. בעקבותינו דנה בכך גם ועדת משנה של ועדת חוץ וביטחון של הכנסת. מסקנות הוועדה, השירות האזרחי שבמקור נועד לתרום לקהילה, הפך בעצם לצינור נוסף של הזרמת כספים לציבור החרדי. הפסקה קצרה ומיד נחזור עם הסיפור. כמעט חודש אחרי התחקיר שאנחנו הגשנו כאן על השירות האזרחי המחופף של בחורי ישיבות, דנה בכך גם ועדת משנה של ועדת חוץ וביטחון, שהלכה אפילו צעד אחד קדימה. בוועדה נאמר שבעצם השירות האזרחי הפך לצינור נוסף להזרמת כסף לציבור החרדי. הנה הסיפור. איך אפשר גם לא לשרת בצבא וגם לקבל על זה כסף? זו השאלה שעמדה במרכזו של תחקיר גדול שפרסמנו כאן לפני מספר שבועות. נושא ההשתמטות מהצבא של בחורי הישיבות הוא אחד הנושאים הכי שנויים במחלוקת בישראל, אחד הנושאים שהכי מכעיסים את הציבור. איך יכול להיות שאנחנו נלחמים כדי להגן עליהם והם יושבים בישיבה ולומדים? אתה משתחרר? במסגרת התחקיר הראינו כיצד מערימים בחורי הישיבות על המערכת, וזאת כדי שלא להיחשב כמשתמטים ולזכות בכל התנאים. זה באמת שיא החוצפה. למה לברוח? למה להתחמק? ככה זה עובד. בינואר 2008 מוקמת מנהלת מיוחדת לשירות אזרחי ולאומי של בחורי ישיבות. הרעיון למצוא שירות התנדבותי חלופי לאברכים. אם במילא הם משתמטים מהשירות בצבא, שיתרמו לפחות לקהילה. יתנדבו במגן דוד אדום, ישרתו במשמר האזרחי, יעזרו במכבי האש, יטפלו בקשישים בבתי אבות, יעזרו לילדים חסרי בית בהוסטלים, יתרמו לקהילה. זה הרעיון. נשמע טוב? נשמע אפילו מעולה. אלא שהתחקיר ששידרנו כאן גילה שארגון בשם ערבים, שפועל מטעם מנהלת השירות האזרחי, כלומר מטעמנו, מאפשר למאות בחורי ישיבה להתנדב, לא תאמינו, בישיבות עצמן. להתגייס לישיבות. זאת תרומתם לקהילה. להשתמט משירות צבאי, ללכת לשירות כאילו לאומי, לקבל על זה כסף ובעצם לא לעשות שום דבר. למה למצוא לזה איזושהי אג'נדה אמונית לכל העניין הזה של התחמקות? שימו לב לרשימה המאוד מאוד ארוכה הזו. ישיבת אור לנוער נחלים, ישיבת תקוות אחינו, ישיבת חברותה, ועוד ועוד ישיבות וכוללים. 43 ישיבות כאלו אושרו לאחרונה על ידי המנהלת כמקום שבו יכולים תלמידי הישיבות לעשות שירות אזרחי, להתנדב במקום להתגייס. ביקשנו לראיין את ראש ארגון ערבים, מי שאמור לפקח על מה שעושים בפועל תלמידי הישיבות. נענינו בסירוב מוחלט. בלית ברירה הלך אבי עמית במאי התוכנית לאימות גלוי איתו. שלום, אני מחפש את יחיאל. שלום. אתה יחיאל? כן. אפשר לדבר איתך כמה דקות? לא. למה? הוא לא יכול רק להפסיק לצלם, בסדר? לא, הוא לא יכול להפסיק אוקיי. לצלם. העמותה הזאת, ערבים, שעוזרת לאנשים להשתמט מהצבא בסיפור של חונכות בתוך ישיבה. זה אתה אומר. זה לא אני אומר, זה ההוכחות שיש לנו. אני מבקש שתסגור בבקשה את הדלת. למה אתה לא מוכן לתת לנו תשובות? כי אני לא יכול להתראיין. אבל מי שאישר ליחיאל ולאנשיו את הרשימה המאוד ארוכה ובעייתית הזו של ישיבות בהן ניתן לבצע שירות לאומי הוא האיש הזה, מר יעקב אמר, ממלא מקום ראש מנהלת השירות האזרחי-לאומי. בעקבות שידור התחקיר התקיים בכנסת דיון מיוחד של ועדת משנה של ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, בראשותו של חבר הכנסת יוחנן פלסנר. במהלך הדיון התברר שמתוך 1,070 מתנדבים שיש כיום בשירות האזרחי, 834 מוגדרים כמשרתים בתחומי הרווחה, בישיבות ובגופים חרדים מובהקים. למעלה מ-80%. רווחה כפי שהראינו בתחקיר היא במקרים רבים שם קוד לשירות אזרחי בישיבות עצמן. אבל אני יכול גם לעשות את השירות וגם ללמוד בכולל? לדעתי כן, אנחנו אפשר לשלם פה משהו, כן. יש לנו תקנים פה, אז אין בעיה. יש תקנים? יש לנו 5 תקנים. והכל גם? לדעתי אין שום בעיה, ההפך. בדיון בכנסת מתבקש מר אמר על ידי יושב ראש הוועדה לספק תשובות. כיצד נוצר המצב השערורייתי? שימו לב מה קורה. לא נותנים לנו נתונים ולא נותנים לנו את התמונה המלאה. גם אם התמונה המלאה בעייתית, אנחנו רוצים לדעת אותה. אוקיי, אז מה עושים בברכת חיים?
אני אומר עוד פעם, אני לא עכשיו ישבתי לבדוק... מה זה על פי החוק? אתה הוסמכת על פי חוק לקבוע, ואתה קובע שזה בסדר, ואתה לא יודע אפילו מה זה. אני לא הולך לבדוק כל בן אדם בנפרד. 13 חבר'ה בברכת חיים. זה 13 משרות מלאות. כמו שלא הלכתי לבדוק במד"א, וכמו שלא הלכתי לבדוק אני באופן אישי, ביד שרה. רק כשאתה אומר לי מד"א זה ארגון עם רקורד. יש פה גופים שמרביתם הם במסגרת הקהילה החרדית. זה הכל הישיבות. בסופו של דבר מעל 80% מהגופים ומעל 80% מהאנשים הולכים לכל מיני גופים חרדיים. שהוכרו על ידי מדינת ישראל. הוכרו בסדר, אבל מדינת ישראל... רגע, מדינת ישראל במקרה הזה זה אתם. אתם עכשיו עושים דברים מטעם מדינת ישראל. אני רוצה לדעת אם אתם עושים את זה כמו שצריך או לא. אתם מאשרים בשמנו, אני רוצה לעשות פיקוח עליו, לדעת אם אתם עושים את זה כמו שצריך. או אם צריך לחבר דוח חריף לגביכם. בבקשה. במשך שעה ארוכה ניסה חבר הכנסת פלסנר לקבל מנציגי מנהלת השירות האזרחי תשובות לגבי מהות התפקיד אותו מבצעים בחורי הישיבות בישיבות עצמן. מה בדיוק הם עושים שם, ואיך יכול להיות שכולנו משלמים להם הרבה כסף על כך. אבל תשובות לא ניתנו. מי כן יודע כאן? מה זה אני לא יכול? אז תביא את האנשים שכן יכולים. באת למרוח אותנו? קודם כל אני לא מורח אותך ואל תצעק. אני מבקש ממך לא לצעוק. אני אצעק כי אתה כבר את התשובה. לא, אני נתן לך תשובה מדויקת בהתאם למה שהחוק מגדיר. אני רוצה לדעת על בית... שנייה, אתה מנכ"ל של גוף, נכון? בית השם נהלך. 9 אנשים מטעמך, אתה שולח אנשים מטעם המדינה לבית השם נהלך לירושלים. 9 אנשים, 9 תקנים, פול טיים, הם לא הולכים למשרד הקליטה, הם לא הולכים לשירות בתי הסוהר, הם לא הולכים למשטרה, הם הולכים לבית השם נהלך. מה עושים אותה 9? בסך הכל אתה אחראי על 1,000, אני אומר לך בעיות, אני הבאתי לך נתונים אחד לאחד. ביקשנו, אנשים אחרים עכשיו ידברו, אני רוצה שעכשיו תברר באמצעות, יש לך עוזרים, יש לך מנגנון, אתה עובד מטעם המדינה, בבקשה תברר לי עכשיו, יש לנו זמן לדיון, מה עושים החבר'ה בבית השם נהלך. מאז הדיון חלף למעלה משבוע. התשובות לגבי מהות ההתנדבות של 13 בחורי ישיבות בישיבת בית השם נהלך טרם התקבלו. אבל מעבר לדוגמה הקונקרטית, המסקנה מהתחקיר שלנו וממה שקרה בכנסת בעקבותיו היא אחת. חוק טל שאמור היה לדרבן חרדים לתרום את חלקם למדינה במסגרת התנדבותית חלופית לצבא, נכשל לפחות בנקודה הזו. חששו מאוד מהאפשרות שיש שירות אזרחי פיקטיבי. למה חששו מהאפשרות? כיוון שיש כל כך הרבה, או היו בהיסטוריה כל כך הרבה ישיבות פיקטיביות ותלמידי ישיבות פיקטיביות, שהפחד הגדול היה שיש שירות אזרחי פיקטיבי. יש גבול לקומבינה. עד כאן בעניין הזה ועד כאן לערב. אנחנו סיימנו. הנה שוב מספר התא הקולי שלנו 057-99-99-444. מיד אחרינו סדרת הדרמה מגדלים באוויר. לילה טוב והמשך צפייה נעימה.